החיים הפוליטיים זה לא כל החיים שלי, יש לי גם, אתה יודע, מטרות, אמביציות אישיות יותר, דברים שאני רוצה לעשות בשביל עצמי, לא בשביל מאבק הפוליטי שאני כרגע משתתף פה. יש אופציה גם לא קטנה, אני חייב להגיד שאני אעזוב את הארץ אם אני רוצה ללמוד, או סתם לנסוע לגור באירופה לכמה זמן או משהו כזה. מצפה לקבל את הכדור, כדור בעין, פשוט רוב הזמן זה בטוח. זה נוצר את הרגשה של ביטחון, כמה זה בעצם בטוח קשה לדעת. יכול להיות שעכשיו נניח יעבור שנה ואף אחד לא יפצע, או יכול להיות שבהפגנה של יום ראשון יפצעו עוד שלושה אנשים, פשוט זה ממש קשה לצפות את זה. מבחינה עקרונית אני לא חושב שהשתנה כלום, אבל אני חושב שהדברים האלה רק מחזקים את האמונה שלנו שבעצם
הממשלה הצובה והמשטרה בארץ פשוט מנסים למנוע מאיתנו את הזכות להפגין, ואני חושב שאנחנו לא צריכים להיכנע לאלימות הזאת. זאת זכותנו להפגין ולמחות באופן לא אלים. אבל אני מבחינה אישית עכשיו לא במצב שבזמן הקרוב אני אחזור. אתה חושב שפחה של חברה? אתה תפתור שהוא הרתם.